יש לי כבל אתה. לכן אני אומר לך, מה הסיפור פה? כל הכבוד לגורמי מודיעין, אגב אני אומר בסוגריים, מגיע כבוד לאביב כוכבי ולתמיר פרדו, יש איש מודיעין נוסף שעבד בתחום אחר, ראש המוסד לשעבר יוסי כהן, הוא עבד על ארגון הפגישה בהוליווד של משפחת נתניהו, גם זה ראוי לציון. טוב, אני יכול להגיד משהו אחרי כל ההרצאה המלומדת הזאת. המבצע מוצלח, הפסטיבל מוגזם. די. בבקשה. אני תמה כל פעם מחדש כמה מאגרי דמעות אמנון מחזיק על עצמו. עושים מבצע כזה ומסבירים, לא. אז למה אין הסברה? כשמסבירים, למה יש הסברה? אבל לא הגזימו קצת רוני, לצלם לא את כל המפקד, רינה, נותן רינה, את ההוראה, והרמטכ"ל אומר לו תודה, ושר הביטחון אומר רינה, בבקשה. רינה, אומר... בסדר, אבל זה על פי בקשה שלנו. אנחנו מבקשים את זה. תנו לי להגיד לכם משהו. אמנון, המפה הזאת שהראית, כן. היא כל מיני קפצונים שאפשר לשגר. מה שהם הביאו עכשיו יכול לעשות תוצאה דרמטית יותר. אני לא בטוח שמסע הסברה הזה נורא יצליח. אני אינני יודע, אתם בוודאי יודעים, אני לא. אבל לא לנסות, לא להציג את זה, לא לספר שאיראן הגרעינית היא לא רק גרעינית, זה ישפיע על מישהו לחשוב מחשבות אחרות על איראן בעולם? לא, ולא לנסות לעשות את זה? מה, מראש להרים ידיים ולהגיד זה לא ישפיע? רוני, משפט אחד. אני אענה גם לך את התחרות. משפט אחד.